בוקר טוב. כאן נחמן שי בבנייני האומה בירושלים. בשעה הקרובה נעביר עליכם בשידור ישיר את חלקו הראשון של טקס הענקת עיטורי העוז ועיטורי המופת ללוחמי מלחמת יום הכיפורים. 18 חודשים לאחר המלחמה הקשה במלחמות ישראל, יעניק פה הרמטכ"ל בשמו של העם כולו את עיטורי העוז והמופת ללוחמיו. אותם לוחמים אשר כדבר חוק העיטורים ביצעו מעשה גבורה במילוי תפקיד קרבי תוך חירוף נפש ויועטרו בעיטור העוז, והלוחמים אשר עשו מעשים באומץ לב והם ראויים לשמש מופת, הם יועטרו בעיטור המופת. 78 עיטורי עוז יוענקו כאן הבוקר, מהם ל-48 לוחמים שנפלו במלחמה. 144 עיטורי מופת, 49 מהם ללוחמים לאחר מותם. ועדה בת 9 קצינים בראשות ראש מחלקת ההדרכה במטה הכללי בחנה כ-400 המלצות לעיטורים. במשך חודשים אחדים נפגשה עם הלוחמים המומלצים או עם חבריהם לנשק, גבתה עדויות, בחנה מסמכים, עד אשר המליצה כפי שהמליצה. נוסף על... אל האולם מגיעים אתה, ראש הממשלה יצחק רבין, שר הביטחון שמעון פרס, הרמטכ"ל רב-אלוף מרדכי גור ואלוף פיקוד המרכז, האלוף ינאי פרט. אל האולם נכנסים ראש הממשלה יצחק רבין, שר הביטחון שמעון פרס, הרמטכ"ל רב-אלוף מרדכי גור, אלוף פיקוד המרכז, אלוף יונה אפרת, הקהל באולם בנייני האומה המלא ממתין לכניסתם. כניסתם מסמלת את התחלת הטקס. ראש הממשלה, שר הביטחון, הרמטכ"ל, באולם נוכחים, נוסף על מקבלי העיטורים ובני משפחותיהם, גם הקצונה הבכירה של צה"ל, רמטכ"לים לשעבר, מוזמנים אחרים. זהו הטקס השני של הענקת עיטורי עוז ומופת. הטקס הראשון היה לפני מלחמת יום הכיפורים, ואז הוענקו העיטורים על כל מלחמות ישראל שקדמו למלחמת יום הכיפורים. הקהל מתיישב במקומו לאחר אי הבנה קלה שראה סביב מקומות הישיבה של הפמליה הנכבדת, ראש הממשלה, שר הביטחון, הרמטכ"ל ואלוף פיקוד המרכז. תזמורת צה"ל.
תזמורת צהל בניצוחו של רב סרן יצחק גרציאני נגנה אדוני ראש הממשלה, את נעימתו של פאול בן חיים תרועה לישראל. מוזמנים יקרים, אנו מתכבדים לפתוח את טקס הענקת עיטורי המופת ועיטורי העוז ללוחמים שנמצאו ראויים להם במלחמת יום הכיפורים. יזכור יזכור אלוהים את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא הגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם אשר חרפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכה הכבדה. יהיו גיבורי מלחמות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. מדברי דוד בן גוריון. אינני יודע בתולדות עמנו שיאי גבורה ותפארת אדם נישאים מאלה שנתגלו בחייהם ובמותם של בנינו, חיילינו. פרקי חייהם הקצרים והמפליאים בעבודה, בלימוד, במשחקים ובקרבות, כאילו נחצבו באגדת פלאים, בדמיון חוזים ומשוררים מני קדם. וקשה להאמין שכל אלה ילדי מציאות חיה וקרובה, ושכאן על ידינו, בתוכנו, בימינו, היו, השתובבו, פעלו והעפילו עד מרום פסגת הגבורה של אדם עלי אדמות, הבנים והבנות היקרים שהכרנו אותם מראשית ילדותם. סימויים מעין זר, ואולי גם מעצמם, היו חבויים בכפרי ישראל אלה גנזי תום ויפעה, גבורה ואהבה, רוך ועוז. ואולי רק לאימהות נגלה שמץ מהם. ובבוא הרגע הגדול והמכריע, דרכו הנערים עוז, ומעל עקדת המולדת ניגר דמם הטהור, וחייהם הפורחים נגדעו באיבם, וחווה זיק עלומיהם למען קוממיות ישראל. אפס זוהר גבורתם יעמוד לעד,
ותפארת חייהם המקוצרים תבהיק לדורות הבאים. נתן אלתרמן, שעת קשב. לאט לאט ובלי מייסים, אך כבר אתה מרגיש את זאת בחוש. הולך ונארג בתוך קולות היום, כמו מיתר נמתח, כחוט כלל, אותו הצליל המיוחד והנוקשה והנחוש, אשר משיב העם הזה בנגוע בו שעת גורל. עוד לכאורה כולו כתמול שלשום, אך בעין עד, דבר מה הולך ומתקלף בו מתמיהה ומכתרוג על פחדנות אומות יושבות בדין. הולך ומתקלף עד יישאר בו רק חרון של כוח פרא ובודד, קשוב קשוב, לא נע, לופת העמודים, לא נע, רובץ בשדות התעופה ובבסיסי השריונים והרגלים, עומד על המצפות, רוטט במכשירי הקשר הפקוחים והחדים, לא נע. אבל עם אות ראשון, באם יבוא מועד, עם אות ראשון אל מול שבעה גייסות מאוחדים, אם רק ינועו אל גבולו האחרון והשורד, הוא יהפוך פתאום לחושך וסופה של אנשים ושל כלים צמודים, עפים וצועדים וסוחפים ושועטים בכל המכונות המעופפות והנוסעות והיורות ונשמעות לכל פוקד. אם יד אויב תפתח את שעריה הכבדים של משמעות מלחמת היהודים. מוזמנים יקרים, קהל נכבד, עתה אנו מגיעים למעמד הענקת עיטורי המופת ועיטורי העוז. אני מתכבד להזמין את ראש המטה הכללי של צבא הגנה לישראל, רב אלוף מרדכי גור, להעניק העיטורים. על פי חוק העיטורים, הרמטכ"ל הוא אשר מעניק את עיטורי העוז והמופת. קצינת צה"ל מלווה אותו עתה אל הבמה, משם יעניק את העיטורים ללוחמים ולבני משפחותיהם. הענקת עיטור המופת. טקס הענקת העיטורים. סמל אדי ניסים. סמל אדי ניסים היה חובש מחלקתי בקרב השני על החרמון. במשך כל הקרב טיפל בקור רוח ובאומץ לב למופת בפצועי הפלוגה. סרן אהרון נתנאל, זיכרונו לברכה. בשמו של סרן אהרון נתנאל יקבלו את העיטור, עיטור המופת, הוריו. הוא היה סמך מפה בגדוד שריון, ובמעשיו הוכיח אומץ לב, תושייה ודבקות במשימה, והם משמשים מופת. סמל ראשון עובידה יוסף, זיכרונו לברכה. בשמו של סמל ראשון עובידה יוסף יקבלו את העיטור הוריו. הוא היה מפקד טנק בדרום, ובמעשה הוא גילה אומץ לב ודבקות במשימה למופת. רב תוראי אוחנה יוסף, זיכרונו לברכה. בשמו של רב תוראי אוחנה יוסף קבלו את העיטור הוריו. הוא נלחם בקרב על החרמון, ובמעשיו גילה אומץ לב, קור רוח ודבקות במשימה למופת. סמל ראשון אופיר גיל. סמל ראשון אופיר גיל היה שריונאי בגדוד שלחם בתעלת סואץ. במעשיו, כך נאמר בכתב העיטור, גילה אומץ לב, תושייה וקור רוח למופת. סמל ראשון אורלב זבולון. סמל ראשון אורלב זבולון היה במוצב בדלת סואץ עם התחלת המלחמה. במעשיו גילה תושייה, אומץ לב ומסירות מעל ומעבר להכשרתו הצבאית ולמצופה מתפקידו. סמל ראשון אזכיר אלי אמיר, זיכרונו לברכה.
הוריו של סמל ראשון אזכיר אלי מקבלים את האיתור בשמו. הוא נפל בחזית הדרום, ובמעשהו ומעשיו גילו אנשי הצוות דבקות במטרה, אומץ לב, סגן אילני יהונתן נמצא בחוץ לארץ. סגן אלדן רפאל. סגן אלדן רפאל היה מפקד מעוז בגזרת התעלה עם התחלת המלחמה. בכל שלבי הלחימה גילה אומץ לב, קור רוח, תושייה ודבקות במשימה למופת. סגן אלוף אלדר יוסף. סגן אלוף אלדר יוסף היה מפקד גדוד שריון ברמת הגולן. הוא נפצע פעמיים במהלך המלחמה. התנהגותו, אומץ ליבו ודבקותו במשימה שימשו מופת לכל הלוחמים. רב תוראי אלוני אריה, זיכרונו לברכה. רב תוראי אלוני אריה, זיכרונו לברכה, נפל בגזרת הדרום. הוא היה חייל באחד המעוזים שם. במעשיו גילה אומץ לב, תושייה ודבקות במשימה למופת. אמו ואחותו מקבלות את האיתור בשמו. סגן משנה אלטמן אדם, זיכרונו לברכה. סגן משנה אלטמן אדם היה צוער בזמן המלחמה, שירת בגדוד כטען קשר. הוריו, זאב ויהודית, מקבלים את האיתור בשמו. בכתב האיתור נאמר, באומץ ליבו, בהתנדבותו ובתושייתו, שימש מופת לכולם. רב סמל אליאני מרדכי. רב סמל אליאני מרדכי היה נהג של מגד בשריון. הוא שירת ביחידתו בהתנדבות, עבר את גיל השירות. הוא גילה במשך הקרבות אומץ לב, מסירות ואחוות לוחמים. סרן דוקטור אנוך דן הצטיין בפעולה לאחר מלחמת יום הכיפורים, כאשר טיפל בפצועים בשדה מוקשים. במעשיו גילה אומץ לב, קור רוח למופת. תוראי אשכנזי שם טוב. שימש כקשר המפקד במעוז כתובה שבחזית התעלה. בלחימתו גילה אומץ לב, הקרבה ומסירות למופת. סמל ראשון בוק רפאל. סמל ראשון בוק רפאל, שריונאי בחזית הדרום. במעשהו גילה אחוות לוחמים, קור רוח והעזה למופת. סגן בורט מיכאל קיבל בעבר את איתור המופת. סגן בורט מיכאל מקבל היום את איתור המופת בפעם השנייה. הוא היה קצין ביחידת שריון בדרום. במעשיו גילה אומץ לב, דבקות במשימה ואחוות לוחמים למופת. רב תוראי ביטרמן משה, זיכרונו לברכה. רב תוראי ביטרמן משה, שבני משפחתו, אחתו וכיסו מקבלים היום את האיתור בשמו, נפל בקרב על החרמון. גילה קור רוח, רב סרן ביצור יעקב, זיכרונו לברכה. רב סרן יעקב ביצור, של אשתו, חברו, מקבלים היום את האיתור בשמו, שימש כקצין בחזית הצפון, גילה אומץ לב ודבקות במשימה. רב סרן בירמן גיורא. רב סרן בירמן גיורא היה מאושפז בעת התחלת המלחמה בבית חולים, הצטרף ליחידתו. הוא גילה אומץ לב, כושר מנהיגות ודבקות במשימה למופת. סמל ראשון בן אהרון אליהו, זיכרונו לברכה. סמל ראשון בן אליהו נפל בחזית הדרום. במעשיו גילה סמל ראשון בן אליהו אומץ לב, אחוות לוחמים והתנהגות למופת. אמו מקבלת את האיתור. רב תוראי בן זאב אליהו. רב תוראי בן זאב אליהו טיפל בפצועים בקרב החרמון. בכתב הצל"ש נאמר כי הוא עשה זאת באומץ לב, בקור רוח, והתנהג למופת. הוא איבד את ידו באותו קרב. סמל ראשון בן נון משה, זיכרונו לברכה. סמל ראשון בן נון משה נהרג בקרב על הסרפאום, חזית הדרום. אשתו ואביו מקבלים את האיתור בשמו. במעשהו גילה אומץ לב ועוז סרן בר-און יהושע. סרן
סרן ברון יהושע נלחם בחזית הדרום ונשאר גם בחווה הסינית. במעשיו גילה קור רוח ואומץ לב למופת. סרן ברגשטיין בנימין, זיכרונו לברכה. בני משפחתו של סרן ברגשטיין מקבלים את האיתור בשמו. הוא היה קצין בחזית הדרום. גילה אומץ לב, אחוות לוחמים והתנהגות למופת. סרן הדוקטור ברוק רוזי. סרן דוקטור ברוק רוזי היה רופא גדודי בשעת צליחת התעלה באחד מגדודי ההנדסה. הוא גילה אומץ לב, דבקות במשימה למופת. סגן בר זאב איתן. סגן בר זאב איתן פיקד על כוח במערב מצרי בחזית הדרום וחילץ את אנשיו משם תוך גילוי קור רוח, דבקות במשימה ואומץ לב. סמל ראשון ברירו דוד. סמל ראשון ברירו דוד מפקד צוות של זחלם נונמם שהיה בגזרת התעלה. הזחלם נפגע, הוא המשיך בלחימה, גילה קור רוח, יוזמה ואומץ לב למופת. סמל ברסלה אורי. סמל ברסלה אורי טען קשר בטנק המ"פ בחזית הדרום. הוא גילה במעשהו אומץ לב, תושייה, אחוות לוחמים למופת. סרן בראלי אחירם, זיכרונו לברכה. סרן בראלי אחירם, אמו חנה בראלי, מקבלת את האיתור בשמו. הוא נלחם במעוז חיזיון שבתעלת סואץ עם פרוץ הקרבות. הוא גילה כושר שליטה עצמי, שימש דוגמה אישית למופת. סמל ברץ אריה, זיכרונו לברכה. בני משפחתו של סמל ברץ, ההורים, שרה ואיזק, מקבלים את האיתור בשמו. הוא נלחם בקרבות הבלימה באזור הפרדן בדרום. גילה במעשהו אומץ לב, תושייה ואחוות לוחמים למופת. אלוף משנה ברקאי מיכאל. אלוף משנה ברקאי מיכאל היה מפקד שייטת ספינות טילים של חיל הים במלחמת יום הכיפורים. במנהיגותו קבע סטנדרטים גבוהים לקרב הימי המודרני. רב סמל ברקוביץ' דניאל, זיכרונו לברכה. הוריו של רב סמל ברקוביץ' דניאל, משה ותמר, יקבלו את האיתור בשמו. הוא היה סמל מחלקה בגדוד שנלחם ברמת הגולן. בכל מעשיו גילה אומץ לב, תושייה וכושר מנהיגות למופת. סגן גולדנשטיין סורל ישראל. סרן גולדנשטיין ישראל היה מפקד צוות נ"מ בתל אביטל ברמת הגולן. הוא נלחם ארבעה ימים ברציפות ובמעשיו גילה יזמה, אומץ לב, ראשון, רוח התנדבות גורדון למופת. אהוד, זיכרונו לברכה. סמל ראשון גורדון אהוד, אשר בני משפחתו, אחותו ואביו מקבלים את האיתור בשמו, נלחם בדרום, ובמעשהו, מעשה זה, גילו אנשי הצוות וקוט במטרה, אבי. אומץ לב, התנהגות למופת. סמל גורן אבי היה נהג טנק באזור הדרומי של התעלה. במעשיו גילה אומץ לב, נכונות לחימה למופת. סגן גדרון אילן, זיכרונו לברכה. הוריו של סגן גדרון אילן, האלוף משה גדרון, ראש אכ"א, ואימו תמר, מקבלים את האיתור בשמו. הוא נפל כסגן ביחידת שריון בדרום. במעשיו גילה אומץ לב, תושייה, קור רוח למופת. סרן גלזר דוד, זיכרונו לברכה. אשתו של סרן גלזר דוד, גברת רבקה גלזר, תקבל את האיתור בשמו. הוא היה מפקד בפלוגת חרמש במלחמת יום הכיפורים, גילה כושר מנהיגות מעולה, אומץ לב, שימש מופת לחייליו. סגן גלעד מיכה, זיכרונו לברכה. הוריו של סגן מיכה גלעד, שהיה סגן מפקד מעוז בגזרת הדרום, יקבלו את האיתור בשמו.
הוא נהרג תוך כדי קרב פנים אל פנים באויב שניסה לפרוץ למעוז, ובכך גילה הקרבה עצמית למופת. סמל גלר מקס נמצא בחוץ לארץ. רב סרן גרזון גבריאל. רב סרן גרזון גבריאל, טייס חיל האוויר, נפל בחזית הצפון, היה בשבי הסורי. בהתנהגותו בשבי גילה אומץ לב ונאמנות למופת. הוא איבד את רגלו בעת תקופת השבי. סמל ראשון גרינוולד דורון, זיכרונו לברכה. הוריו של סמל ראשון דורון גרינוולד, זיכרונו לברכה, יקבלו את העיטור בשמו. הוא נפל בחזית הדרום, היה מופת לפיקודיו עד אשר נפל בקרב. סגן דובדבן יהודה. טקס הענקת העיטורים, עיטור העוז, עיטור המופת, פה בבנייני האומה, יימשך עוד כשעתיים. נזכרכם כי היום בשעה 5 אחר הצהריים נשוב עליכם בשידור מיוחד של טקס הענקת עיטורי הגבורה ממשכן נשיאי ישראל בירושלים. סגן משנה הטלוויזיה הלימודית תמשיך בשידוריה בעוד כשעה, וכאן נחמן שי המסיים שידור מיוחד זה מבנייני האומה בירושלים. סרן דורון עמיחי, זיכרונו לברכה. סגן אלוף דותן ישי. סרן הדוקטור הדס נפתלי. סרן הלר גבריאל, זיכרונו לברכה.
סרן אמיר עודד, זיכרונו לברכה. במהלך קרבות מלחמת יום הכיפורים, פיקד סרן אמיר עודד, זיכרונו לברכה, על כוח של צוללים שחדר לתוך נמל פורט סעיד ופגע בשלושה כלי שיט מלחמתיים של האויב, אף על פי שהנמל היה מוגן היטב, כולל עריכת ציורים והטלת פיצצות עומק למי הנמל. סרן אמיר ביצע את משימתו במלואה, כשהוא מגלה גבורה עילאית תוך חירוף נפש ודבקות במטרה. סרן אמיר עודד, זיכרונו לברכה, לא חזר מפעולה זו. על מעשה זה הוענק לו עיטור הגבורה. הוריו של סרן עודד אמיר, גאולה ושמואל, חברי קיבוץ גשר הזיו, קיבוצו של עודד אמיר, מגשים עתה לשר הביטחון כדי לקבל ממנו את עיטור הגבורה בשמו של סרן עודד אמיר, זיכרונו לברכה. חברו לצוות של סרן אמיר, זיכרונו לברכה, אף סמל עלי קמחי, זיכרונו לברכה, הותר היום בעיטור המופת. רב סרן גלעדי גדעון, זיכרונו לברכה. סרן גדעון גלעדי, זיכרונו לברכה, עבר מחיל הצנחנים לחיל השריון, ובכך הגשים את שאיפתו למלא את מקומו של אחיו אמנון, זיכרונו לברכה, שנפל במלחמת ששת הימים כמפקד פלוגת טנקים. בליל 15 באוקטובר 1973, במסגרת המשימה לפריצת הציר לתנועת כוחותינו אל מעבר לתעלה, הוביל את פלוגתו לפתיחת ציר טרטור ממערב. באזור צומת טרטור לקסיקון נתקלה הפלוגה במערב מצרי. במהלך הקרב נפגע הטנק שממנו לחם סרן גדעון ועבר לפקד מטנק אחר. הכוח המשיך במילוי משימתו ותקף את הצומת פעמים מספר למרות הפגיעות הרבות שחזר וספג, עד שנותרו בו רק שני טנקים תקינים. בטנקים אלה פרץ לבסוף סרן גדעון בציר טרטור מזרחה ופינה את הדרך לכוחות הצנחנים שנעו אחריו. במהלך הקרב נפגעו גם טנקים אלה, וסרן גדעון גלעדי, זיכרונו לברכה, נהרג בעת ביצוע המשימה. במעשיו אלה גילה דבקות במשימה, כושר מנהיגות למופת, אומץ לב וגבורה עילאית. על מעשה זה הוענק לו עיטור הגבורה. את עיטור הגבורה יקבלו בשמו של סרן גדעון גלעדי, זיכרונו לברכה, אשתו רות וילדיו דגן וערן. באותו קרב שבו נפל גדעון, נפל גם סגנו, שלמה רוגוז'ינסקי, שהיה שותפו בחיים אזרחיים. סרן גרינגולד צבי. ביום 6 באוקטובר 1973 שהה סרן צבי גרינגולד בקיבוצו לאחר שסיים את תפקידו הקודם זמן קצר לפני המלחמה, והוא טרם משובץ בתפקיד אחר. כשנודע לו על פרוץ הקרבות, חזר ליחידתו הקודמת ברמת הגולן, ארגן לעצמו כוח של שלושה טנקים ויצא לבלום את התקדמות שריוני האויב לעבר צומת נפח. במהלך קרב זה עבדו שני טנקים והוא נשאר לבדו מול ניסיונות חוזרים ונשנים של הסורים להתקדם לעבר נפח. במשך שעות נלחם יחידי, בעוד שבכל רשתות הפיקוד חשבו כמפקד כוח טנקים שכונה כוח צביקה. אחר כך הצטרפה אליו יחידת מילואים אשר ניסתה להתקדם, אך נאלצה לסגת בגלל ריבוי הנפגעים. במהלך קרב זה נפגע הטנק של סרן צבי והוא נפצע. למרות פציעתו עבר לטנק אחר של יחידת מילואים ונטל לידיו את הפיקוד עליו. בהמשך הלילה נשאר שוב לבדו,
בולם במשך כמה שעות את ניסיונות הפריצה של הסורים, עד שהצטרף אליו לקראת הבוקר סגן מפקד חטיבה עם טנקים נוספים. עם בוקר, כאשר נתקבלה הודעה שכוח סורי הגיע מכיוון אחר למחנה נפח, קיבל הוראה לנוע במהירות לעבר המחנה. יחד עם טנק אחר נוסף, הדפו את טנקי הסורים אשר הגיעו לגדרות המחנה. לאחר הקרב פונה לבית החולים, אבל כעבור שבוע חזר להמשך הלחימה. בעמידתו האיתנה, אגב גילוי גבורה אילאית, עיכב ומנע את התקדמות הסורים לעבר נהר הירדן. על מעשה זה הוענק לו עיטור הגבורה. סרן צבי גרינגולד, יליד הארץ, קיבוץ לוחמי הגטאות, כיום חבר קיבוץ מעוז חיים, השתחרר לפני מלחמת יום הכיפורים מצה"ל, חזר לאחר מלחמת יום הכיפורים לצה"ל להתנדב לשירות בקבע. סרן צבי גרינגולד. סמל לוי משה. ביום 15 באוקטובר 1973 השתתף רב תוראי משה לוי, סמל מחלקה, בקרב שניהלה פלוגתו עם מערב מצרי על ציר הים למוצב הצפוני בגזרת פורט פואד, בודפסט. בעת הקרב נפגע הזחלם שפיקד עליו, ופיצצת נונטט נוספת שנורתה פגעה בידו הימנית וקטעה אותה באזור המרפק. רב תוראי משה לוי הבין את חומרת המצב ופקד על אנשי צוותו לרדת מהזחלם. תוך כדי ירידה מהזחלם נפגעו רוב החיילים. רב תוראי משה לוי, קטוע יד ימין וזב דם, ירד בעצמו מהזחלם ונע לעבר עמדת האויב הסמוכה, בידו השמאלית החזיק רימון ובשיניו שלף את הנצרה ממנו. הוא הטיל את הרימון וכוח האויב בעמדה חוסל. אולם מאחר שהיה קרוב מאוד לעמדת האויב, נפצע מרסיסי הרימון שהטיל הוא עצמו. אבל פי כן סירב לקבל עזרה וכיוון את צוות הפינוי אל נפגעי הזחלם שלו. תוך כדי כך נפגע הזחלם פגיעה ישירה, עלה באש והתפוצץ. במעשיו אלה גילה אומץ לב עילאי, חירוף נפש, קור רוח ודבקות במשימה. על מעשה זה הוענק לו עיטור הגבורה. סמל משה לוי, יליד אלג'יר, עלה כבן שנתיים לישראל. הוא תושב אשדוד, בן 29, נשוי, אב לשניים. פציעה זה גם מלחמה, ואתה צריך להילחם בעצמך, וגם על זה הצלחתי להתגבר לדעתי על הצד הטוב. כי בכל אופן, נכה זה לא מגבלה גופנית, כמעט לא בוא נגיד. נכה זה רק בראש. ברגע שאדם חושב שהוא נכה, הוא מתחיל לרחם על עצמו, ואז הסביבה גם מתנהגת אליו כמו שהוא מתנהג. ואם הוא מתנהג כאל נכה, כולם מתנהגים אליו כאל נכה, ואז הוא באמת מסכן. ברגע שהוא מתנהג אל עצמו כאל אדם רגיל, ויש פתגם שאומר, אם אתה מסתכל למטה, אתה למעלה. אתה מסתכל למעלה, אתה למטה. ואני משתדל תמיד להסתכל למטה ולראות את אלה שנפגעו יותר ממני, את אלה שנהרגו והשאירו ילדים שהם ללא אבא היום, ואני מרגיש את עצמי מאושר ויוצא מנצח מהמלחמה הזו. יצאתי חי, זה הדבר הטוב ביותר, לדעתי. סרן נריה יובל. ביום 6 באוקטובר 1973 שימש סגן יובל נריה כסגן מפקד פלוגת טנקים שלחמה באזור קנטרה. בקרב זה נפגעו מרבית הטנקים של פלוגתו, וסגן יובל נריה המשיך להילחם וגם עסק בחילוץ לוחמים וטנקים מהשטח. בשבעה באוקטובר ארגן טנק שאויש על ידי ארבעה קצינים שנותרו מפלוגתו ללא טנקים כשהוא מפקד הטנק. בשמונה באוקטובר הצטרף לטנק זה קצין המבצעים של הגדוד כאיש צוות חמישי אשר קיבל לידיו את הפיקוד על טנק זה. הטנק הצטרף לחטיבה אחרת שהשתתפה בהתקפת הנגד באזור הפרדן. באותו הקרב, בהבחינו בטנק שמפקדו נפגע,
עזב את טנק הקצינים ונטל לידיו את הפיקוד על טנק זה, כאשר קצין המבצעים המשיך לפקד על הטנק הקודם. אחר כך בעורף ארגן לעצמו 3 טנקים והצטרף ללחימה במסגרת יחידה אחרת. באזור הלחימה נוספו לו עוד 4 טנקים והוא מונה למפקד פלוגה. ב-14 באוקטובר השתתף סגן יובל נריה עם פלוגתו בהתקפת נגד מול דיוויזיה מצרית. בקרב זה השמידה פלוגתו רבים מטנקי האויב, אך 3 טנקים מפלוגתו נפגעו והוא ארגן את חילוצם. בליל 15 באוקטובר פיקד סגן יובל נריה על פלוגה של 6 טנקים. בקרב זה, באזור החווה הסינית, נפגע הטנק שלו. הוא הצטרף כחמישי לטנק אחר, ואחר כך ירד ברגל בשטח המוחזק בידי חיילי אויב רבים, עלה על טנק אחר והמשיך בלחימה. ב-18 באוקטובר השתתף סגן יובל נריה בהתקפה חטיבתית מצפון לחווה הסינית כמפקד של טנק שארגן לעצמו לקראת ההתקפה. בקרב זה נפגע הטנק, סגן יובל נריה נפצע קשה ופונה לאחור. במעשיו אלה גילה גבורה, כושר מנהיגות ורצון ללחימה ללא סייג במשך 12 ימי לחימה רצופה עד שנפגע. על מעשה זה הוענק לו עיטור הגבורה. סרן יובל נריה, יליד הארץ, רווק בן 23, סטודנט באוניברסיטה העברית בירושלים. הוריו, אבי ואמו, משרתים בצבא קבע. במה המנהיגות באה לידי ביטוי בקרב? בשריון חיילים שומעים את המפקד שלהם, בעיקר דרך מכשירי הקשר. ונראה שככל שאתה יותר בטוח בעצם הדיבור שלך במכשיר הקשר, וככל שההחלטות שלך נראות יותר נבונות בעיני החיילים, אתה מגיע לביצוע יותר טוב. בפרק הזה של הלחימה הארוך, איפה יש או הייתה נקודת השבירה? איפה הייתה המחשבה שאי אפשר או קשה או צריך להפסיק? נראה לי שאף פעם לא הגעתי למחשבה כזאת, אם כי היו רגעים קשים, ואני מתכוון לליל הפריצה לחווה הסינית. שם היה נדמה שטנק אחרי טנק נפגע, ומפקדים שם נשארו בלי יחידות, ותוך כדי כך שאנחנו היינו בתוך המערך המצרי, נראה לי שזה היה הרגע הקשה שלי, או הלילה הקשה שלי. אתה מופתע מטור הגבורה? כן. למה? נראה לי שזה בדיוק מה שהייתי מצפה מכל מ"פ במלחמה הזאת. סגן משנה ארמן שלמה, זיכרונו לברכה. ביום 6 באוקטובר 1973 שימש סמל ראשון שלמה ארמן, זיכרונו לברכה, כסמל מחלקת טנקים במעוז אורקל. עם פרוץ המלחמה נפגע מפקד המחלקה ונפל. סמל ראשון שלמה ארמן נטל לידיו את הפיקוד על המחלקה והפעיל אותה במשך יומיים במעוז ומחוץ למעוז, כשהוא פועל עם הטנק שלו בטווחים קצרים נגד אויב שהחזיק בחלק מהמעוז. ביום 7 באוקטובר נע בטנק שלו בראש הכוח הנחלץ מהמעוז, כשהוא עצמו מפעיל את נשקו האישי, רימונים ואת תותח הטנק לעבר כוחות אויב שחסמו את היציאה מהמעוז בטווח של מטרים ספורים. בהמשך התנועה עלה הכוח הנחלץ על מערב אויב והטנק של שלמה נפגע. אנשי הצוות וסמל ראשון שלמה ארמן נחלצו מהטנק שנפגע והוא דאג לרכזם כשהוא חשוף לאש האויב. סמל ראשון ארמן הוביל את אנשי הצוות במסע רגלי לעבר כוחותינו, כאשר הוא נושא עמו חייל פצוע מחיילי תצפית שנאספו על ידיו עוד לפני עלותם על המערב. משך כל הלילה במסע מפרך בביצות פיקד על אנשיו ועודד אותם. למחרת, 8 באוקטובר 1973, הגיעו לקו כוחותינו. בהשלימו משימה זו, נפל. במעשיו אלה גילה אחוות לוחמים, אומץ לב, תושייה וגבורה תוך חירוף נפש. על מעשה זה הוענק לו עיטור הגבורה.
הוריו של סגן משנה שלמה ארמן, אסתר ואברהם, מקבלים את האיתור בשמו. הוא היה יליד הארץ, בוגר בית הספר הריאלי בחיפה. רב סרן קדמוני אסה. ביום 17 באוקטובר 1973 פיקד סרן אסה קדמוני על חוליה מכוח לוחמים ממפקדת הגדוד. כוח זה נותק משאר הגדוד בסרפאום בתוך מתחם של גדוד מצרי. עיקר הלחץ שהפעילו המצרים היה מצפון לכיוון החוליה של סרן אסה קדמוני. לאחר זמן קצר נהרג אחד מאנשי החוליה ואחד נפצע. סרן אסה קדמוני השמיד שתי מסעיות עם חיילים מצריים ונלחם לבדו נגד כוחות מצריים גדולים שניסו להסתער על הכוח המנותק והגיעו עד למרחק מטרים ספורים ממנו. הוא נלחם לבדו במשך כ-4 שעות עד שהגיע כוח החילוץ. במעשיו אלה גילה אומץ לב, דבקות במשימה וגבורה אילאית תוך חירוף נפש. על מעשה זה הוענק לו עיטור הגבורה. רב סרן מילואים אסה קדמוני, לוחם מחטיבת הצנחנים שצלחה ראשונה את התעלה. יליד תל אביב, בן 33, נפצע בקרב קרמה. השבוע אמר, אני מוכן לחזור לצה"ל בכל רגע. קודם כל, לא רק לי הייתה מלחמה אחרי המלחמה. אני חושב שלכל אחד שהיה לו זמן להרהר במצב שלו, במסגרת של מדינת ישראל, הייתה לו מלחמה קשה אחרי המלחמה, ואני משוכנע שלכל אחד יש אותה עד היום. זה לא דבר שיכול בכלל להיפסק. אני רואה אותה גם אפילו כסוג מסוים של גבורה, ככה אני רואה אותה. זאת אומרת, אני לא יכול להפריד בין המלחמה, ואני לא, בשום אופן לא רוצה שאני אובן כפוליטרוק, בשום אופן לא, כי זה המקצוע הכי שונא אליי, המילה הזאת והעיסוק הזה. אני לא יכול להפריד בין לחימה טובה במלחמה, ובין התנערות אחרי זה ממילוי תפקיד במצב שכביכול אנחנו חושבים שאנחנו לא במלחמה, אנחנו למעשה במלחמה. לא רואה שום מפרש. ככה זה לא נפסק. לפי דעתי זה אחת התופעות היפות שהיו בעם ישראל. שקט, קצת חריף, אבל בשום אופן לא עליים, ככה אני רואה את זה. ונכון, מאוד נכון. לא יכול להיות דבר יותר אמיתי מזה. סגן אלוף קהלני אביגדור. פיקד על גדוד טנקים בקרבות מלחמת יום הכיפורים ברמת הגולן. במשך 4 ימי הבלימה, עד 9 באוקטובר 1973, פעל בגזרת קונטרה והר חרמונית. ב-9 באוקטובר גדל מספר המפקדים והטנקים שנפגעו ברמת הגולן, וחלק מהעמדות נכבשו על ידי האויב הסורי שהגיע למרחק של עשרות מטרים בלבד מכוחותינו. סגן אלוף אביגדור קהלני נשלח מאזור אחר של הגזרה עם קומץ טנקים להחליף יחידה אשר נלחמה כל הלילה ונאלצה למלא תחמושת ולהתארגן מחדש. הוא מונה למפקד הגזרה והוטל עליו לפקד על שארית הטנקים שנותרו באזור. סגן אלוף קהלני נע בראש הכוח כשהוא נתקל ב4 טנקים סוריים ממרחק של כמה עשרות מטרים והשמידם. אז ארגן את כל הטנקים שנשארו בגזרה ואשר היו שייכים ליחידות שונות, וזאת תוך לחץ רצוף והתקדמות כוח סורי בעדיפות מכרעת. סגן אלוף קהלני, בכושר מנהיגותו ואישיותו, נתן דוגמה אישית לחייליו שהיו על סף שבירה. הוא הסתער ראשון עם עוד אחד מהמפקדים הכפופים לו על האויב הסורי. הכוח כולו נע אחריו והצליח לכבוש מחדש את העמדות הסוריות השולטות שהיוו עמדות מפתח לגזרה כולה. לאחר כיבושן של עמדות הירי מחדש, הושמד הכוח הסורי שמנה עשרות טנקים, וההתקפה האחרונה על רמת הגולן נשברה. במעשיו אלה מנע את פריצת החזית בגזרה הצפונית של רמת הגולן. סגן אלוף קהלני גילה מנהיגות מופלאה וגבורה אישית בקרב קשה ומסובך,
אשר תוצאותיו שינו את פני המערכה ברמת הגולן. על מעשה זה הוענק לו עיטור הגבורה. מה דוחף את האנשים במצב כזה? מה מניע אותם? לחיות. היה... הם פשוט לחיות, כי היה מצב שהם פרצו והם עמדו כבר על העמדות שלנו. אותם עמדות שהתבססנו עליהם במשך 4 ימים רצופים, הם פשוט עלו וישבו על העמדות שלנו, כאשר אנחנו, חלק מהטנקים שלנו, כבר ירד בעמדות ונמצא כ-300-400 מטר מאחור. וכוח גדול מאוד שלהם היה לעבר העמדות שלנו, ואם הוא היה תופס את העמדות, מה שנותר לנו זה היה להיכנס לבריחה. וכל תנועה שלנו לאחור, בשטח ההוא, שהוא היה שטח מישורי, זה היה כיליון גמור, כיוון שהם היו פוגעים בנו, פשוט היו פוגעים בנו, לנו לא היה לא מסתור ולא מחסה. סגן אלוף אביגדור קהלני נפצע קשה במלחמת ששת הימים. הוא הותר כתוצאה מלחמתו באותה מלחמה באיתור המופת. הוא בן 31, תושב נס ציונה. הבוקר קיבלו הוריו את איתור המופת בשמו של אחיו, סמן ראשון אמנואל קהלני, זיכרונו לברכה. סגן אלוף קהלני הוא קצין בצבא הקבע.